בלי מבנה אין חיים. בלי מבנה אין חיים מוגדרים. יש חיים אבל לא מוגדרים. סליחה, אלוהים הוא מת או חי? אלוהים עבורך נחשב למקור החיים או מקור המוות? מקור החיים. יפה. והוא יש אצלו מבנים או אין אצלו מבנים? יש אצלו סטרקצ'רים, מבנים, הגדרות או אין? יש אצלו הכל. יש מבנים? חשבתי שזה אחדות נקרא. אין ריבוי, אין צורות, אין שינויים, אין כלום, אין הגדרות. מקור החיים הוא חסר כל הגדרה, חסר כל צורה. לא? חי החיים. מי זה חי החיים? מי זה? אלוהים. אלוהים, הוא עצמו, אין לו צורה, אין לו ריבוי צורה, אין לו הגדרות, אין לו גבולות, הוא לא מחויב לחוקים, אין לו ערכי מוסר, אין לו טוב, אין לו רע, אין לו כלום. אצל אלוהים יש טוב ורע? לא. לא. אז הנה אלוהים, בלי טוב ורע, הוא הכי הרבה חיים. לפי תפיסה שלך. מה אתה רוצה להגיד לי? הבנתי. מה שאלת אתה? מה אני רוצה להגיד לך? מה אתה שאלת? מה שאלת? אני שאלתי, לפי ה... יצא לי מהשיחה הזאת, כן. שנכון שהמבנים הם לא מחייבים, מבנים המוסריים נגיד. אוקיי. כאילו, אז ככה יצא, אם ככה נשאלת השאלה, אז איך בכל זאת, בכל זאת נעשה, ניצור מבנה של העולם? אתה בעצם או שאתה אומר שאין מבנה לעולם, כאילו, מה האלטרנטיבה אני שואל? אתה בעצם שואל שאלה אחרת, אתה שואל, אם הכל אחד, אז איך אני, לפי מה אני אקבל החלטות? כן. זאת השאלה שבסוף כולם מגיעים אליה. זאת אומרת, אם באמת הכל אחד ואין הבדל, אז איך אני אחליט? נכון? זה בעצם מה ששאלת רק במילים אחרות. תן לך שוב רגע. אם הכל אחד... אז איך להחליט? אפשר להגיד שכן. אם הכל אחד, אני לא חושב שזה... אתה בעצם שאלת שאלה יותר פנימית. אם הכל אחד, אז איך שתיים? איך אלוהים ברא את העולם? איך יכול להיות? אבל אם אצל אלוהים עצמו אין שום הגדרות, אז לפי מה הוא החליט לברוא, או לעשות, או לשנות? לפי מה הוא עצמו מחליט? מה אתה אמרת? אתה אמרת, אם אין, אז איך נחליט? איך ניצור עולם? זה כמו לשאול, אם אצל אלוהים אין שום הבדל, אז איך יש שינוי? זו אותו שאלה? כן. ראית שזו אותו שאלה? תתבונן, תתבונן. כן, כן. תסביר. אז זאת אומרת, אני שאלתי, אם אני אומר שאין שום מבנה לא מחייב, קיומי, אז בעצם, אז יצא לי שבעצם אין את הקיום, אין את המבנים. אז בכל זאת אני רוצה שיהיה מבנים. זאת אומרת, אז יש מבנים בעולם, זאת אומרת, יש בורא, הבורא הוא לא מחייב למבנים, אבל בכל זאת יש מבנים. נכון. יש בורא איך יש מבנים. ויותר מזה, עוד ההוויה של המבנים, היא האין מבנים. זאת אומרת, בזכות האין מבנים, בזכות זה יש מבנים. כן. אז איך זה יכול להיות? זאת אומרת, שאתה בעצם שואל את השאלה, איך נוצר העולם? שזאת בעצם תשובה. זאת אומרת, אתה שאלת אותי, אם אין מבנים, אם אין מחויבויות, אם אין רעיונות שהם מחויבים, אז לפי מה אנחנו נתנהל? אני בעצם עניתי לך שהדרך שלך למצוא תשובה לשאלה הזאת, זה על ידי שתמצא תשובה לשאלה איך העולם קיים, למרות שאין שום מחויבות מלפני. ועד שלא תבין איך העולם קיים, לא תבין לפי מה לקבל החלטות, למרות שאין שום דרך לדעת מה יותר טוב ממה. עד שלא תבין איך העולם קיים, למרות שהכל אחד, עד שלא תבין את זה, לא תהיה מסוגל לקבל החלטה בלב שלם. תמיד אתה תגיד, אולי לא, אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך. רק מי שאין לו שאלה, רק מי שמבין איך מיש, איך מאין, נהיה יש,
רק מי שמבין את זה, אז הוא יכול מתוך אין שום הגדרה להחליט זה כן, זה לא. אבל איך הוא מחליט? אם אין הגדרה, אז איך הוא מחליט איפה לעצור, נכון? מה שדיברנו על האכזריות והרחמנות, איך הוא החליט פה? אולי עד פה, איך הוא החליט? זה כמו לשאול, אם יש עד סוף מקום, איך אלוהים החליט לשים את כדור הארץ פה? למה לא שמאלה? למה דווקא בעיגול כזה? למה לא יותר גדול? למה לא יותר קטן? זה אותו שאלה, זה בדיוק אותו שאלה. ולמה כדור הארץ מסתובב 365 יום? למה לא... למה הסיבוב הוא לא 1,000 יום? שמה זה לא צורה כזאת, זה לא צורה כזאת, אבל פה השאלה זה למה יש בכלל יש צורה? זה אותו שאלות הכל, זה הכל אותו שאלה. הכל זה אותו שאלה. אבל אני... בסדר. עכשיו זה... על זה אתה לא רוצה להשיב לי, אני מבין. לא, זה בפני עצמו. מה התשובה? אני אתן לך את התשובה. התשובה היא... שאם אתה תחפש את האמת, אז תראה שאין שאלה. כי אין הבדל בין מהות לצורה, ואז אין שאלה. זאת התשובה. זאת תשובה אחרת. אז יש לי שאלה, אבל בכל זאת. מה המטרה שלך, אתה? כן. בתור מורה, בתור מנחה, בתור לא יודע מה? בתור מישהו. בתור מישהו? שאתה שובר לנו את המבנים. המבנים האלה... תראה, יכולות להיות... לא, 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 אני עצמי חי לפי מבנים. נו, אז אתה רואה את המבנים, אז מה אתה רוצה מזה, מה? אתה רוצה שנחיל לפעמים, לא לפעמים? אתה, אם היית שם במפגש שעשינו, היית רואה שאני רבתי עם כמה אנשים בגלל שהם לא עמדו לפי המבנים. אמרתי לו, אתה לא עמדת לפי החוקים המדויקים, ולא מעניין אותי כוונת הלב, ולא מעניין אותי, אתה לא עמדת בדיוק בהוראות, ורבתי איתו על זה. למה? כי הוא לא עשה לפי המבנים. ושתי דקות לפני כן הסברתי שלא משנה המבנים. זה אומר שאני, או שאני ממש חכם, או שאני ממש משוגע. סתם, בוא תסתכל, אתה שאלת מה המטרה, נכון? קודם כל, האם יש מטרה? אולי אין מטרה. ואולי זה מטרה רעה. אולי אני רוצה להרוס לך את החיים. מה אתה יודע? אני אתן לך מטרה טובה. אני, מבחינתי, חושב, וגם אתה חושב, שמה שמגביל אותך זה המבנים. הסטרקצ'רים, הרעיונות, הזה, הן מצמצמות אותך בחוויה. אתה לא יכול, אתה לא חופשי. יש לך המון גבולות, המון הגדרות. אז אני כאילו נותן לך את האפשרות לפרק אותם כשתרצה. אתה מבין? אני לא מפרק את המבנים. אני מראה לך אפשרות שאתה יכול לפרק אותם. אתה אבל לא חייב לפרק אותם. אתה יכול להשאיר אותם, אני פה אלפי מבנים. אני אגיד לך מה הבעיה. נו. שלי, אישית. כי ככה אני רואה שאין משמעות למבנים. אני מאבד את המשמעות למבנים. כי אם זה... אתה משקר פעמיים. לא. פעמיים אתה משקר. פעמיים אתה משקר. עוצמת המשמעות. פעמיים אתה משקר. בסדר. סתם, עכשיו פעם אחת אתה משקר. כי עוצמת המשמעות היא מתקהה. פעמיים אתה משקר. בסדר. תסתכל. קודם כל, יש לך משמעות מאוד גדולה למשמעות. זאת אומרת, המבנה של יש משמעות ואין משמעות הוא חזק מאוד. זאת אומרת, אתה לא פירקת את המבנה של משמעות, אין משמעות. יש משמעות, אין משמעות. את זה לא פירקת. זאת אומרת, שאם היית מפרק גם את היש, אין משמעות, אז גם לא הייתה לך את השאלה הזאת, נכון? כן. תסביר את זה בבקשה. תראה. אני אגיד לך, רגע, תסביר את זה קודם. לא, אני אומר, תסביר את זה קודם. המבנה שמפריע לי עכשיו לזרום עם זה, זה שיש משמעות ואין משמעות. נכון. ברגע שאין משמעות, אז... ואני אגיד לך יותר מזה, הסיבה שאתה באת בכלל לפגוש אותי, זה בגלל שהמשמעות שלך לא סיפקה אותך, כי אתה חשבת שהמשמעות שלך לא מספיק משמעותית. הרי אם היית מספיק מרוצה במשמעות של עצמך, למה אתה מחפש משמעות נוספת? זאת אומרת שאתה עצמך עוד לפני שפגשת אותי, כבר אתה לא היית מרוצה במשמעות של עצמך. אז מה אתה עכשיו אומר לי, שבגללי אין לך משמעות? הרי כבר קודם, כבר קודם היית בלי משמעות. כי אם אין לך משמעות לא היית מחפש. עכשיו, ודבר נוסף, אתה טועה בעוד דבר. כי מה הסברתי לך קודם? הסברתי לך קודם שבסוף
הצורה הופכת להיות משמעותית כמו המהות, נכון? נכון. זאת אומרת שכשאין משמעות, זה מצד אחד מנמיך את העוצמה של המשמעות, אבל מצד שני זה גורם לכל דבר חסר משמעות להיות עם יותר משמעות. זאת אומרת, כשאני יודע שאין שום משמעות, אז כבר כל דבר אני יכול להתייחס אליו בצורה משמעותית. זאת אומרת, מצד אחד כאילו אין משמעות, אבל מצד שני כבר כל דבר יש לו משמעות. הבנת את זה? גם את זה לא הבנת. תסביר את זה, בבקשה. אם אתה מגיע למחשבה, המחשבה שמפרקת את המשמעויות... לא. יש פה שני דברים. אחד, שאתה עדיין מייחס משמעות למשמעות. כן. אל תייחס משמעות למשמעות, ופתר את כל הנושא. ודבר שני, שברגע שיש, אתה אמרת, זה מחליש את העוצמה של המשמעות. בצד שני זה גם מחזק. אתן לך דוגמה. נגיד שאתה אוכל, וחסר מלח נגיד, דוגמה. אז אתה אומר, רגע, אבל מה זה משנה בכלל אם יש מלח או אין מלח, נכון? אבל בצד שני, אם אתה באמת רציני, אז אתה אומר, רגע, אבל בכל מקרה שום דבר לא משנה. אז זה מאוד משנה לי אם יש מלח או אין מלח. כאילו אתה מסוגל יותר לייחס משמעות לדברים שנראים חסרי משמעות בגלל שאתה חושב שלחסרי משמעות, שליש משמעות יש פחות משמעות. דוגמה. אתה אומר, מה זה משנה אם יש מלח או אין מלח? מה זה חיים ומוות? אבל אם גם החיים ומוות כבר הופך להיות אצלך חסר משמעות, אז עכשיו אתה יכול להתייחס ברצינות אם יש מלח או אין מלח. אתה הבנת את זה? למה זה נהיה ככה? כי הכל שווה? הסיבה שקשה לך לייחס משמעות אם יש מלח או אין מלח זה בגלל שאתה אומר, תראה, אם יש מלח או אין מלח, אין משמעות. אם יש חיים ומוות, יש משמעות. אבל אם אתה מבין שחיים ומוות זה כמו אם יש מלח או אין מלח, אז מצד אחד חיים ומוות זה כאילו כבר לא משנה, אבל מצד שני, גם יש מלח או אין מלח, זה חיים ומוות. ומצד שלישי, אתה לא מבין את זה כי אתה חושב שאני אומר שאין משמעות. אני לא אומר שאין משמעות, אני אומר שאין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. אם הייתי אומר רק אין משמעות, אז את הכל אנחנו הופכים לאין משמעות. אבל אני לא אומר שחיים ומוות זה כמו אם יש מלח או אין מלח. אני אומר שחיים ומוות זה כמו אם יש מלח או אין מלח, אבל שגם מלח זה כמו חיים ומוות. זאת אומרת, אני לא רק אומר אין משמעות. אני גם אומר, יש משמעות. זאת אומרת, אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. ועכשיו, אתה כבר יש לך יותר מרווח. אתה תופס את מה שאני אומר, כאילו אני אומר, הכל אחד. אני לא אומר, הכל אחד. אני אומר, אין הבדל בין אחדות לנפרדות. ולכן כל צורה היא משמעותית כמו המהות. ובו זמנית, גם המהות היא רק צורה. תסביר את זה. מה הבנת? לא, כי אני תופס את זה שיש רק מהות. אתה חושב בטעות שאני אומר שאין משמעות. אני לא אומר שאין משמעות, אני אומר שכל דבר יש לו משמעות. להגיד שכל דבר יש לו משמעות זה כאילו להגיד אין משמעות, להגיד אין משמעות זה כאילו להגיד לכל דבר יש משמעות. כן. זה מה? לא. איך קוראים לזה? אבל... בוא נחזור לשאלה הראשונה. מה שאלת אותי בהתחלה? שאלתי בהתחלה... בעקבות ההרצאה על הצמחונות, על החזריות והרחמנות, עכשיו דיברנו על המבנים. כן, המבנים, כן. אוקיי. אז יוצא שזה יחליש, אולי זה עלול להחליש את המבנים הקיימים. אוקיי. כי אם אנחנו לא מייחסים משמעות או מחויבות, מנמיכת רמת המחויבות של המבנים, כאילו אני בתחושה שחשבתי שזה ממילא שזה יגרום לחלשות המבנים.
זה כמו להגיד, אם אלוהים לא משנה לו, אז אולי יום אחד הוא יחליט לשנות את חוקי הפיזיקה. אבל למרות שלא משנה לו, הוא אף פעם לא משנה את חוקי הפיזיקה. ולמרות שלא משנה לו, הוא אף פעם לא משנה את חוקי השכל, הלוגיקה. הנה אף על פי כן, ראית? זאת אומרת שהמחשבה שלך שאומרת, אם המבנים הם אפשריים ולא מחויבים, זה מהווה סיכון על קיומו של העולם, אני אומר לך, נכון, אבל מצד שני, העולם קיים בזכות המקום שבו אין שום משמעות לשום מבנים. זאת אומרת, מצד אחד, האחדות מאיימת על קיומה של הנפרדות, מצד שני, האחדות מחיה את הנפרדות. ואם לא, האחדות לא היה נפרדות, והנפרדות צריכה להגיד תודה שהיא קיימת בזכות האחדות. מצד אחד, המהות רוצה להעלים את הצורות, אבל מצד שני, המהות מהווה את הצורות. אתה הבנת? אתה הסתכלת על זה רק מהזווית שהמהות מאיימת על הצורות. אתה לא הסתכלת מהזווית שהמהות מהווה את הצורות. אתה הבנת את זה? כן. אתה הסתכלת מהמקום שבו כאילו המהות רוצה שהכל יתאחד איתה. אבל לא הסתכלת מהמקום שהמהות רוצה שהכל יתפרק ממנה. הנושא הזה, הבנו אותו? יש לי שאלה. כן, דבר על זה. כן. אוקיי. לפחות העולם כמו שהוא, אם אנחנו אומרים שאו הכל יש לו משמעות, או הכל אין לו משמעות, אז לפחות איך שאני יודע, המבנה של העולם הוא לא רק בנוי ממשמעות. מה אתה רוצה, את האמת? האמת היא שאין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. אתה יודע למה אני לא מסתבך? אם אין הבדל בין יש לאין, אז לא משנה מה תגיד לי, אין הבדל בין יש להם. אז אין הבדל בין יש משמעות, אין משמעות, אין הבדל בין יש רצון, אין רצון, לא משנה מה. בסוף אין הבדל בין יש להם. אז אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. זה לא אומר שאין משמעות, וזה לא אומר שיש משמעות. זה אומר שאין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. עוד פעם, זה לא אומר שאין משמעות, וזה לא אומר שיש משמעות. זה לא אומר שאין הבדל בין יש לאין. לא, הדוגמה שהבאת נגיד, שמשמעות ליחסי מלח או חיים מלח וחיים ומוות. מצד אחד, חיים ומוות נתפס כמשמעותי, ומלח נתפס כלא משמעותי. גרגיר מלח. גרגיר מלח זה לא משמעותי. חיים ומוות זה משמעותי. מה האמת? האמת היא שגרגיר מלח זה לא משמעותי, וחיים ומוות זה משמעותי, ובו זמנית חיים ומוות זה משמעותי כמו גרגיר מלח, ובו זמנית גרגיר מלח זה משמעותי כמו חיים ומוות. אבל יש לך גם שונות? כן, אמרתי את זה לפני רגע. לא. אמרתי לפני רגע. אמרתי, מצד אחד, גרגיר מלח, זה לא משמעותי. לא, ביחד זה משמעותי. עכשיו, מה ששכחתי זה משהו אחר. מצד מסוים, גרגיר מלח זה לא משמעותי, וחיים מוות זה כן משמעותי. מצד שני, זה המבנה שאנחנו חיים בו. כן, אבל מצד שני יש גם שכל שאומר שגרגיר מלח יותר חשוב מחיים ומוות. למה? כי חיים ומוות אתה מקסימום מת. אבל גרגיר מלח זה ההנאה. הנאה זה הרבה יותר חשוב. אבל גרגיר מלח זה משנה לי את משמעות החיים שלי. למה? כי אני נהנה או לא נהנה. אבל חיים ומוות זה לא משנה. כי אם אני חי אני בכל מקרה חי. אם אני מת אני כבר מת, מה אכפת לי? חיים ומוות זה לא משנה בכלל, כי אני בכל מקרה מת בסוף, מקסימום אני אמות קודם, זה לא משנה. אין לזה משמעות אם תמות או לא, יש משמעות אם אתה תוכל עוד גרגיר מלח או לא, כש... דרך אגב, אנשים שהולכים ועושים אקסטרים, אתה יודע מה זה אקסטרים? אלה שהולכים וצומחים, או מטפסים על צוקים, או מסכנים את עצמם, מה הם אומרים? לחיים שלי אין משמעות. יש משמעות להנאה שלי, ככה או ככה? מה המשמעות? למה אתה צריך לסכן את החיים שלך בשביל לקפוץ משם? הוא אומר לך, משם. לזה יש משמעות. לחיים ולמוות אין משמעות. יש בן אדם אחר שאומר, מה זה משנה באיזה זה? מה שמשנה זה חיים ומוות. אתה מבין? ויש תפיסה נוספת שאומרת, לא, אין הבדל, אתה יכול להתייחס לחיים ומוות. אתה יכול להגיד שניהם חסרי משמעות, ואתה יכול להגיד שניהם יש משמעות. תראה, מלחמה
יכולה לפרוץ על גרגיר מלח. מלחמת העולם השמינית. למה פרצה המלחמה? בגלל גרגיר מלח. שאומר לו, תשים לי גרגיר מלח, הוא אמר לו, אני אמרתי לך לשים 37, והוא שם 36, הוא אמר לו, אתה זלזלת בכבודי, ואתה ביטלת את ישותי, ועכשיו אני הורג אותך, והוא אמר לו, זה לא משנה, הוא אמר לו, זה כן משנה, ואז נתחיל לריב, ואז פרצה מלחמת העולם השנייה, בגלל גרגיר מלח. ככה פרצות מלחמות דרך אגב. זה מעניין. תן סיכום. שהעניין של המשמעות. לא מסדר לי בראש כל כך. מרוב דברים. אתה צריך לשבת על זה עוד פעם, עוד פעם, עד שתסדר את זה. זה כמו... זה כמו תמונה מורכבת. צריך עוד פעם להסתכל עליה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שתתפוס אותה. כמו סוגיה. כשאתה לומד סוגיה, אתה קורא, לא מסודר, אוקיי, יושב, כותב, עד שמסודר. נכון או לא נכון? כן, בהחלט. הבנו?